הקרב האחרון, ובו נהדר מן הבקעה להר, אז יעלה בזמר ברום. השמש ידום בין עזה לרפיח, ירח ילבין על פסגת החרמון, פרחים בקנה ובנות בצריח, ישובו לעיר חיילים בהמון. ילדה אחת קטנה ובידה זרים, לעיר הלבנה תצא אז בשירים, ולחייל נרגש תשים סביון בדש, והשמיים וכאשר אני רואה את מה שקורה כאן היום, אני יודע להגיד שצבא ההגנה לישראל נותן לנו את הכוח, כי מדובר בצבא הכי מוסרי והכי ערכי והכי טוב שיש.